כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, אתה נמצא בעולם הזה, זה חסד אל כל היום. והקדוש ברוך הוא כשרוצה להכות באויבים, הוא מכה בהם. ותזכור את זה לעצמך, שזה לא רק בכלל, זה גם בפרט, גם אליך, אליך אישית. כשקשה לך, אתה לא לבד. תדע לך, כשקשה לך, אתה לא לבד. עמו אנוכי בצרה, אסגבהו ואפלטהו כי ידע שמי. עמו אנוכי בצרה. קדוש ברוך הוא נמצא איתך. אז אתה לא לבד. זאת אומרת, רבותיי, שיש בעיה אופטית, בעיית ראייה, שאדם חושב שהוא לבד, ואז הרגשת הבדידות אוכלת אותו. אבל שאתה יודע שיש מישהו לידך. אבל שאתה יודע, רבותיי, ותדעו לכם, אחד הדברים ששכחו כביכול כועס עליהם, זה על זה. מה זאת אומרת? אני אסביר. הרי אתה צריך להבין שכל מה שיש לך, כל מה שאתה חי, זה בזכות השם נדבר, זה, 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 זה רצונו של השם. הוא מהווה ומחיה את הכל. יוד כבב כהוויה, הוא מהווה את הכל. הוא נקרא מקום. המקום יברך, המקום ינחם בר מינן. מה זה מקום? מי זה המקום? המקום זה הקדוש ברוך הוא. למה? הוא מקומו של העולם ואין העולם מקומו. כל העולם על כף ידו כביכול. לא, הוא צריך מקום עכשיו. אין מציאות. אז הוא מקומו של העולם. אז צריכים לדעת, רבותיי, שהקדוש ברוך הוא נושא את האדם. הוא נושא את כל הבריאה כולה. הוא מרים את כולם. הכל קיים במאמרו. במאמרו ברש חכים, ברוח פיו כל זבם, חוק וזמן. הכל זה במאמר השם יתברך. החיות והבריאות והפרנסה, זה הכל מאמרו של מי שאמר בעיה עולם.